אצל דוקטור קליין, אני מגיע פול אותנטיות, תספורת של ארניים. מאז עברתי לבית ינאי, מקפיץ מקסה רק בשעות הפנאי, קולט של פוצ'י ברזיליאן פאי, חוזר מהטיסה ברזיליה לבית, מזיזה את האגן איזה צ'ינגה, אין לך שמאל אני מנחית ימינה, כשאני מדבר ישר רבינה, שמאלית לחיבורים רפיניה. מגלגל את הביט עם הריזלות, בלי צחוק, שיט חולה. אני צריך רופא, אני צריך יום לנשום, לרשום ורס. זורק אותו מי שתופס, תופס גבר, מי שתופס, תופס. לא הבנת לו, אל תנסה, שיט שלי נקי, לא צריך לחבס. מדביר רעלי מרסס, מגלגל אותה כמו בלייד בלייד. יש לי קלף בשרוול, אני יוגיו, נקרא את התחת עד הפיידיי. נחסוך מספיק ונעוף מפה רפ קמיקזה, טיסה מתאבדת. לא חשבתי על מה שאמור להיות, לא קניתי כרטיס, אני חי את הסרט. תביא את המטף אם תמגיע לסטודיו. מביאים את הברזיליאן פאנק, עם הצ'ינגה, עם השאק, בגל הפגז כמו טנק. כולם פה עם וייבים ברדק, מנחית את הטיל כמו הלק.